שלום לכם, הנה לכם הסיוט של כל מי שקונה היום רכב יד שנייה לגלות מאוחר מדי שהרכב שקנית ממושכן. צוות החדשות בדק את כל הכלים שמאפשרים לכם להימנע ממצב ביש כזה. עוד ממבזק החדשות על הדרך המהירה והזולה ביותר לעשות ביטוח לרכב. הנה. מי שלא עושה בדיקה פשוט מסתכן. במערכת מגזין הרכב הנפוץ בישראל מתקבלים אין ספור סיפורים על אנשים שלא ניצלו את השירות שמציעים היום בדואר ישראל וקנו רכב מבלי לבדוק האם הוא ממושכן. ותשמע, יש אנשים שנדפקים. מה עושים עם האוטו משובד? מה אני יכול להגיד לו? הולך לעורך דין? בדיקת משכון מאפשרת לבדוק אם מישהו בעבר עשה הלוואות על הרכב. אנחנו מוצאים הרבה מאוד רכבים ממושכנים. אחת לכמה שעות בכל אחד מסניפי הדואר איפשהו נמצא רכב ממושכן. רוב הישראלים כך נראה לא מודעים לסכנה. שהיום חלק גדול מהקהל קונה רכב בהלוואות, אז האוטו משועבד לבנק או לחברת הליסינג, וחייבים לבדוק. גם גורמים עסקיים בכירים בשוק הרכב הישראלי ממליצים היום לבצע בדיקת משכון בדואר ישראל. השיעבוד לא תמיד מופיע ברישיון הרכב. חובה על כל לקוח ללכת לדואר. אתה יכול היום לדעת אונליין באותה שנייה, אם לפני 10 דקות הבן אדם שיעבד את האוטו, לבנק שלו. והיו לנו פה הפתעות מכל המינים וכל הסוגים, גם רכבים של יד ראשונה, רכבים מליסינג, ואנחנו בעצמנו הופתענו לראות משכונים של 99 שנה על רכבים שלכאורה אין עליהם כלום. בדיקת צוות החדשות עולה שכל מי שיבצע בדיקת משכון לרכב בדואר יזכה בהטבות שמכסות את עלות השירות. מקבלים כרטיס תדלוק בשווי 99 שקלים שמכסה ממילא את כל העלות של בדיקת משכון, ומעבר לזה יש גם הטבות מטעם היבואנים, שזה הטבות שהם מקבלים טיפול חינם או הנחה מאוד גדולה בטיפול הראשון ברכב, שזה מיועד לרוכש הרכב. אבל מאחורי כל עסקה שנהרסת כאן אחרי שמתברר שהרכב ממושכן, נמצא לקוח שהצליח ברגע האחרון להציל את כספו. וזה אומר שאדם יכול לקנות מאדם אחר מכונית. אם הוא לא יבדוק טוב טוב, למעשה הוא שם את כספו על קרן הצבי, והוא יוכל להבין את זה דקה מאוחר מדי. צרכן נבון היום עושה בדיקה מעמיקה בכל מקום שהוא רק יכול. אבל רק בדואר ישראל מתברר אפשר להשוות את הצעות המחיר לביצוע ביטוח לרכב בין 7 חברות ביטוח שונות. יש חברות שנותנות יותר בזול, יש חברות שנותנות יותר ביוקר. כמה לחיצות על המסוף הנגיש כמעט בכל סניף דואר, טלפון ישיר למוקד ויש לכם ביטוח. אני בא, רואה בדיוק מי הכי זול, מתאים, השוואה, לא משגעים אותי, אם, בלי, הכל ברור, הכל עניין, סגור, זה פשוט אחלה של דבר. וזה דברים שאם אתה לא בודק, אתה מפסיד כסף. חד וחלק. אוי ובוי לי, איפה לחצים? איפה לחצים? הרבה יותר ישראלים בעלי רכב מנצלים את שירות הביטוח המשווה בדואר ישראל. אני ארים טלפון עכשיו לחברה, ואני בעצם גומר את העניין. לכם זה לא עולה כלום, השירות בחינם. פה מצאתי אובייקטיביות שלא מצאתי בשום מקום אחר, מצאתי את המחיר שהכי מתאים לי, ואת הכיסויים הנהדרים שיש פה. נותנים לך ייעוץ, קח אותו. נותנים לך שירות, קח אותו. למה לא לעשות את זה?